תודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. אז חוזרים לשגרה, חוזרים ללימודים, חוזרים לגנים. אני כל כך מתלהבת מזה. כל האימהות שם יודעות על מה אני מדברת. לכבוד החזרה לבית הספר, אני החלטתי שאני חוזרת בזמן, שאני חוזרת לגיל 17, ואיך אני הייתי מתארגנת היום, אם הייתי בת 17, לבית הספר. אז היום אני הולכת להראות לכם איך יצרתי את הלוק הזה, ואיך הרכבתי את האוטפיט שלי לבית הספר. בוא נגיד של אם יאנה פשוט היום הייתה בת 17, לא הייתי מתנגדת לזה. אז אם אתם רוצים לראות איך יצרתי את כל זה, פשוט תמשיכו לצפות. אז את האיפור שלי אני מתחילה עם מוצר שנקרא One Minute Face Perfector של קטריס. זה מוצר שהוא פריימר, אך הוא מדמם מייקאפ. בעצם אפשר להשתמש בו כפריימר, כבסיס למייקאפ שלכם, או להשתמש בו כמייקאפ בפני עצמו. אני חושבת שהוא נהדר לנערות. הוא מעניק מראה מט, הוא מצמצם את הנגבוביות, ואני חייבת להגיד שהייתי מופתעת ממנו ממש ממש לטובה. אני מאוד מאוד נהניתי גם להשתמש בו, ונהניתי מהמראה שהיה לי במהלך כל היום. אני בעצם מורחת את המוצר הזה עם הידיים, אפשר להשתמש במברשת, לא הייתי משתמשת בספוגית. אני חושבת שעם הידיים הוא באמת מתקבל הכי הכי טוב. זה טיקי טיקי, הכי מהיר שיש, מוצר נהדר שאפשר באמת להשתמש כפריימר או כמייקאפ בפני עצמו. אני ממשיכה לקונסילר, אני הולכת להשתמש ב-One Drop Coverage Weightless Concealer של קטריס. זהו קונסילר מושלם, מושלם, הוא פשוט מצוין. טיפה אחת מספיקה למלא, זה קונסילר מאוד מאוד מרוכז, נוזלי, כליל ביותר, מצוין ליום יום, באמת אחד ההפתעות. בתקופה האחרונה, אחד הקונסילרים באמת הכי מוצלחים שנתקלתי בהם. אני משתמשת באצבעות בשביל לטשטש אותו ובעזרת מברשת 03 שלי, ואני פשוט באמת אחד המוצלחים, אני מתה עליו. בשביל לקבע את כל הסיפור, אבל לא להיראות מת, אני משתמשת ב-Glow Illusion Loose Powder של קטריס. זו פודרה שהיא מאירה, זו פודרה שהיא קצת, יש לה שין מבריק. היא נהדרת בשביל ליצור מראה שהוא לא מת מדי, אני כמובן עוברת על אזור ה-T ומתחת לעיניים. ועכשיו נעבור לטריק שלי של סומק קרם. אם אין לכם סומק קרם, פשוט קחו את הקונסילר שלכם, קונסילר נוזלי כמובן, את ליקוויד ליפסטיק שאותו תרצו להפוך לסומק קרם. אני מערבבת בעצם את Very Pretty שלי ביחד עם הקונסילר של קטריס, ותופחת על הפנים ומטשטשת בעזרת מברשת. זוהי שיטה סופר כלילה ופשוטה, שיטה שעליתי עליה כשפעם אחת פשוט נתקעתי בלי סומק קרם, עם רצון אז ליצור סומק קרם. כמובן השילוב הזה מעניק לנו גם עוד טיפ טיפונת כיסוי במידה ואנחנו רוצים. אני עוברת גם על גשר האף בשביל קצת יותר צבע. אז איך אפשר בלי קצת ברונזר? אני לוקחת את הדאג' אנד ברן בגוון 03, ובעזרת מברשת 02 מחממת את הפנים. לוקחת מברשת 03 לעיניים ועוברת מעט על האף שלי, ממש בעדינות, רק בשביל טיפונת גוון, טיפונת איזושהי מסגרת לעיניים. עוברת לשלב החשוב ביותר, עיגול ריסים, משהו שאני לא הייתי עושה בתיכון ולגמרי הייתי עושה היום, כי אין כמו עיגול ריסים. ולאחר מכן מורחת מסקרה של קטריס, היא נקראת Glam and Doll Boost Lash Growth Volume Mascara. תמיד יש שמות כל כך ארוכים למסקרות. מסקרה נהדרת, מאוד מאוד שחורה, מפרידה. דרך אגב, גם את המסקרה הכחולה, העמידה במים שלהם, אני מאוד מאוד אוהבת. אני עוברת לגבות, משהו שלא היה לי בתיכון, והיום יש לי, איזה כיף. אני משתמשת ב-Shape and Shade Brow Tint של MAC בגוון טופ. אתם יודעים שאני חורשת עליו, ואני מתה עליו, אין מה לעשות. המוצר הבא הוא המוצר הכי שימושי ever. ever. אתם חייבים שיהיה לכם אותו. זה הלוקאס פאפאו אוימנט, אני משתמשת בו להמון המון דברים, והוא עושה המון דברים נפלאים. אני מראה לכם מה אני עושה איתו, מה הייתי עושה איתו. אם עכשיו הייתי הולכת לבית הספר, אז כמובן על השפתיים בשביל להעניק לחוט. אני שמה אותו על האפפיים כל הזמן. אני מת עליו, זה נותן מראה פשוט יפהפה.
אני כמובן משתמשת בו לפעמים על הגבות, כן, בשביל לתת מראה קצת רטוב כזה, קצת fashionable, וגם ראיתי עושה את זה ביום יום, ובנוסף, לשים אותו על עצמות הלחיים בשביל להעניק מראה מבריק, אבל לא גריסי, מבריק יפה, בריא. לשפתיים בחרתי את ה-Pro Longwear Lip Pencil של MAC בגוון Nice and Spicy, זה גוון שהוא מאוד טבעי, עדיין יש לו נוכחות, הוא לא ניודי מדי, אני תוחמת את השפתיים שלי, ומגדילה אותן, ומעצבת אותן, כי זה מה שאני הייתי עושה אם היום הייתי בתיכון, כי זה משהו שאני לגמרי לא הייתי עושה בתיכון, הייתי בדרך כלל הולכת עם איזשהו גלוס, אבל לא, עוד לא ידעתי מה זה הגדלת שפתיים עם תוחם. היום אני יודעת, אז סביר להניח שהייתי עושה את זה. אחרי שאני מסיימת עם התוחם, ואני כמובן צובעת מבפנים, אני חוזרת ללוקס פפאו אוימנט שלי, כי זה המוצר הכי מושלם ביקום, ואני עוברת על השפתיים בשביל להניק לחוט ולתת מראה מבריק וגלוסי, וכאן סיימנו את המראה, אבל רגע, מה עם נמשים? נמשים, זה הכי כאילו בת 17, כן. אז אני משתמשת במאג'יק ריטאץ' של לוריאל לשיער, יש לי סרטון שלם על הדבר הזה, זה לא משהו חדש, זה משהו שאני עושה כבר שנים, אז אני מרססת על הפנים, ובמידה ויש נמשים שאני לא מעוניינת בהם, אני פשוט לוקחת מברשת 0.3 ומרככת ומטשטשת את התוצר, זה הלוק שלנו. עכשיו בואו נעבור לבגדים. ללוק התיכוניסטי שלי בחרתי ללכת על טישרט לבנה, אני מאוד אוהבת טישרטים לבנים בזמן האחרון, סקיני ג'ינס גבוה בגזרה פשוט מחמיאה, חגורה חומה, שרשרת בשביל קצת אקססוריז ונעליים אדומות של קדס שהן פשוט, אני אוהבת סניקרס, לא יעזור, זה הכי נוח בעולם. אז ללוק שלי הלכתי על תיק קטן, כמובן שכשצריך לקחת ספרים וכל זה, אז התיק הזה פחות מתאים, אבל רציתי להראות לכם כמה טריקים גם עם החגורה וגם עם תיקים. בוודאי שמתם לב שלאחרונה באופנה ללכת עם חגורות, אני בתיכון הלכתי עם המון חגורות, היה לי אוסף מטורף של איזה 20 חגורות, למרות שחרשתי על אחת עם ניטים, אהבתי ניטים. אז במקום ללכת עם חגורה בצורה רגילה בלולאה של המכנסיים, מאוד אופנתי כרגע ללכת עם מעין ליפוף מקדימה, אז פשוט לקחתי חגורה ישנה שלי, שהיא גם מאוד גדולה עליי, הוספתי לה חורים, ובגלל שהיא מאוד ארוכה בקצה שלה, אז אני יוצרת את הלולאה הזו. אז ההמלצה שלי, פשוט לכו קנו חגורה מראש שהיא ארוכה, שהיא גדולה לכם, ותוכלו ליצור את הליפוף הזה, החגורה הספציפית הזו מ-H&M. שמתם לב שהדבר הכי חם בתחום התיקים זה החלפת רצועות? אז כן, משהו שאתם יכולים לעשות בשביל לשדרג ולשנות את התיקים שיש לכם זה להחליף להם רצועות. אפשר לקנות היום רצועות באלי אקספרס וכל מיני אתרים, לקנות כל מיני רצועות מגניבות ופשוט להחליף את הרצועה של התיק שלכם. אז התיק הספציפי הזה הוא של אדידס והוא מגיע עם רצועה לבנה, ואני בעצם מדי פעם מחליפה את הרצועה לרצועה אחרת שאפשר באמת למצוא בכל אתר אינטרנט בערך היום. זה כל כך אופנתי וכל כך משדרג את הלוק ומשנה אותו בשנייה. אז זה הכל הפעם, חברים וחברות, תודה רבה שהייתם איתי, תעשו לייק אם אהבתם את הסרטון הזה ואת הסגנון שלו, הרשמו לערוץ אם עדיין לא עשיתם זאת, לחצו על סאבסקרייב כאן למטה. אני מאחלת לכולם שתהיה שנה מדהימה, אוהבת אתכם המון המון, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי.